כן. לוחמים באומץ לב, בנחישות, תוך גילוי דבקות במשימה. הם מצליחים במשימות שלהם, הם נחושים לבצע אותן. צה"ל מתקדם בדרך להכרעת החמאס. למלחמה מחיר כבד. אני משתתף בצערן של בני המשפחות שאיבדו את יקיריהן בקרבות הקשים בעיר עזה. אלו הבנים של כולנו. כל מי שאיבד חבר בשדה הקרב יודע עד כמה קשה היא התחושה. הוא גם מכיר את הרצון להסתער, להילחם, לנצח, להכות את האויב למען אלו שנפלו, למען אלו החיים, למען עם ישראל ולמען מדינת ישראל. אנחנו מתקדמים בהתאם לתוכניות. החמאס סופג מכות קשות. למעלה מ-10,000 חימושים הוטלו על העיר עזה. אלפי מטרות נפגעו, אלפי יעדים הושמדו, אלפי מחבלים חוסלו, מהדרג הנמוך ועד לדרגים הגבוהים. המלחמה מתקדמת בהתאם ליעדים. בכל מקום החיילים מתארים את מה שהם פוגשים. מחבלים שיוצאים מתוך פירים, מנהרות תת-קרקעיות, מתחת למבנים, מתחת לבתי חולים, מתחת לבתי ספר. הם רואים את הכל. עזה היא בסיס של טרור ושל רשע. אחד המערכים שנפגעו באופן קשה אצל החמאס בשבועות האחרונים הוא מערך הנונטט. פגענו בחלק ניכר, ברוב המפקדים של המערך הזה. חיסלנו אתמול את מפקד מערך הנונטט של הרצועה, מופיע כאן לפניכם. לא נעצור עד שנגיע לכולם, לכל המחבלים בכל הדרגים. אנחנו נחושים לנצח. לאויב יש רק שתי אפשרויות: או למות או להיכנע ללא תנאי. אין אפשרות שלישית. זירת המלחמה רחבה יותר. אנחנו נמצאים בהתקפה בגזרת רצועת עזה, אבל אנחנו מגינים בצפון וערוכים בגזרות נוספות ביהודה ובשומרון, אל מול הזירה הסורית, אל מול יעדים רחוקים יותר. אנחנו איננו מעוניינים במלחמה נוספת, אבל אנחנו ערוכים בגבול הצפון. כוחות צה"ל ערוכים בהגנה חזקה, חיל האוויר מוכן לכל משימה. אני מקיים קשר הדוק עם שרי הגנה מרחבי העולם. הם מתקשרים אליי ומדברים איתי. אני משוחח על בסיס יומי עם ידידי שר ההגנה, מזכיר ההגנה של ארצות הברית, הגנרל אוסטין. גם ממנו, גם מאחרים, אני שומע את מה שאתם ואנחנו יודעים. אנחנו בחזית של העולם החופשי אל מול עולם של חושך ועולם של רשע. אנחנו חייבים לנצח. אני פונה מכאן למשפחות של אלפי לוחמים שנמצאים בתוך העיר עזה. אני יודע שאתם מודאגים, אני יודע שהשעה היא שעה קשה ואתם במתח. אני מכיר את ההרגשה באופן אישי. אני מחזק אתכם ותומך בכם. אני פונה גם לבני המשפחות של החטופים ואומר להם, לא שכחנו, אנחנו נחושים להשיב את החטופים אל ביתם. אני פוגש את הכוחות בשטח, אני מבקר בבסיסים, באזורי היציאה, שומע את התחושה ואת העוצמה של חיילי צה"ל, של אנשי השב"כ. אני רואה כיצד הם נחושים להשיג את המטרות, להסתער, להילחם ולהביא את ההישג. אני בוטח בהם ואני סומך עליהם. אני רוצה לומר כאן באופן מיוחד את תחושת הביטחון העמוקה שיש לי בראש המטה הכללי,
רב אלוף הרצי הלוי, שמבצע את עבודתו במסירות אין קץ, במקצועיות, בנחישות ועם הרבה הרבה אומץ לב ושכל ישר. תודה רבה. אנחנו נעבור לשאלות. תלל ביטון, ערוץ 14. אדוני השר, בימים האחרונים לצערנו גם החוטים מתימן תוקפים אותנו. עד כה מדינת ישראל לא הגיבה על האירועים האלה. האם אנחנו שוקלים לעשות את זה? אנחנו מכירים את הנתונים, אנחנו נדע מה לעשות. ליאור קינן, ערוץ 13. אדוני שר הביטחון, מה עמדתך ביחס להעברת כספי המיסים לרשות הפלסטינית, כפי שהאמריקאים דורשים מישראל לעשות, והשר סמוטריץ' מונע בשלב זה? למדינת ישראל יש עניין ביציבות ביהודה ושומרון, תמיד ובוודאי בעת הזו. מן הראוי להעביר ולהעביר באופן מיידי את הכספים האלה, כך שישמשו את המנגנון התפעולי של הרשות הפלסטינית, וגם את כוחות הרשות הפלסטינית, שמסייעים לפי שיקוליהם במניעה של טרור, של אירועים המוניים. אני חושב שמן הראוי לקיים את החלטת הקבינט כפי שהוחלטה לפני ימים אחדים. לינאים, חדשות 12. וצפויה הסלמה לקראת נאומו של נסראללה מחרתיים בצפון, והאם מיטוט חמאס עדיין מוגדר כיעד של המלחמה? אנחנו ערוכים בהגנה חזקה בצפון, חיל האוויר מוכן לכל משימה, אין לנו עניין במלחמה, אבל אנחנו נדע לפעול בעוצמה אם נידרש לכך. ואשר למטרות המלחמה, הם לא השתנו כהוא זה, בהתאם להמלצה שהמלצתי אני ושאר מערכת הביטחון והתקבלה על ידי הקבינט. אנחנו הולכים קדימה, זה לא יהיה קצר, זה לא יהיה קל, אבל אנחנו ננצח. איתי שיקמן, חדשות 11. כן, השר גלנט, האם חמאס משתמש בילדים כמגן אנושי בקרבות מול חיילי צה"ל? וגם ברשותך, אנחנו רואים אמבולנסים יוצאים מהרצועה היום. האם האמבולנסים הללו נבדקים כדי לראות שאין שם בכירים של חמאס, או לחלופין אולי חטופים שלנו? חמאס הוא ארגון רצחני שיעשה כל שימוש במה שיש לו. אני לא צריך לתאר לציבור בישראל מה קרה לילדים, לנשים ולזקנים מידי ארגון החמאס. ולכן שום דבר איננו דמיוני ואיננו דבר שלא יכול לקרות. זה ארגון החמאס. זה אייסיס של עזה, דאעש של עזה. וכאשר אמרתי את זה לגנרל אוסטין, שר ההגנה האמריקאי, הוא אמר לי הם הרבה יותר גרועים מאייסיס. נלחמתי באייסיס במשך שש שנים, זה לא דומה למה שחמאס עשה. ואשר ליציאה מרצועת עזה, הדברים האלה מתואמים דרך המצרים, תהליך בידוק בגבול רצועת עזה הדרומי, ואני חושב שבסך הכל זה מתנהל היטב. דורון קדוש, גלי צהל. שר הביטחון, הפעולה הקרקעית התחילה בתוך שטח הרצועה שלושה שבועות מפרוץ המלחמה, אחרי לא מעט עיכובים ודחיות. האם אתה סבור שזה פגע במאמצי הלגיטימציה הבינלאומית? והאם יש חשש בישראל ששעון הזמן של הלגיטימציה הבינלאומית מתחיל לאזול? במלחמה המטרה העיקרית היא לנצח. כל היתר הם דברים משניים. המאמץ הקרקעי החל כאשר בשלו התנאים. גם התנאים הפיזיים הקשורים לפעולת חיל האוויר והארטילריה, גם למוכנות הכוחות וגם לעיתוי שנעוץ בדברים נוספים. אני חושב שאין לנו שום ברירה. זו מלחמת, אין ברירה. חייבים לנצח במלחמה, יהיה המחיר אשר יהיה ויהיה משך הזמן אשר יהיה. וגם אם זה לא ימצא חן בעיני חלק מאומות העולם, אנחנו ממשיכים עד שאנחנו מכניעים את ארגון החמאס. מיכאל האוזר, טוב הארץ. שר הביטחון, המתקפה הראשונה של החות'ים כנגד דרומה של הארץ ואילת סוכלה להזכירך על ידי האמריקאים. סטיל ראשון הועברה לים האדום אך ורק היום. זה נראה שיש פה מחדל מודיעיני. האם פעם נוספת הצליחו להפתיע אותנו, או שלישראל הייתה ידיעה מוקדמת שייתכן ויהיו תקיפות מתימן? כמו שאמרתי, אנחנו מכירים את התמונה. אנחנו פועלים כנגד האיום הזה בשלב זה בהגנה מהים,
מהאוויר וגם ביבשה, לבדנו בשיתוף פעולה, ונדע מה לעשות אבל בהמשך. אבל הייתה ידיעה מראש שזו התכנות בכלל שתהיה מתקפה כזאת? אינני מתייחס לא לידיעות ולא לתוכניות. קורין אלבז, ידיעות אחרונות, ויינט. האם ברור למערכת הביטחון מי מטפל בכל סוגיית השבועים והנעדרים? ומה תפקידו של יוסי כהן במערך? ושאלה שנייה, האם אתה יכול להגיד בוודאות שלא ייכנס דלק לרצועת עזה? קודם כל יש טיפול הדוק בכל מה שקשור לשבועים ונעדרים. בכל בוקר, כאשר אני עושה את הערכת המצב, יושב שם גם ניצן אלון וגם גל הירש, וכל אחד לפי התחומים שלו, והמאמץ הזה מתנהל בהתאם להחלטות הקבינט, כשהוא משולב עם מאמצי ההתקפה והגנה במקומות אחרים, עם נושא הסיוע הומניטרי וגם עם נושאים חשובים אחרים שאנחנו מנהלים ומסנכרנים ביניהם על השולחן שלי במערכת הביטחון. כל מאמץ נוסף הוא מאמץ מבורך, כל תהליך נכנס לתוך המסגרת ובסופו של דבר מתוכלל על ידי הרמטכ"ל ואחרי זה על ידי, מובא להחלטת קבינט ובהתאם נקבעות הדירקטיבות. אני חושב שהדברים עובדים בצורה מסודרת בתוך מערכת הביטחון. כן, טוב, אלה היו עיקרי הדברים של שר הביטחון יואב גלנט. צה"ל מתקדם בדרך להכרעת חמאס.